חשוב לפנות לרופא משפחה, לשתף אותם על מה שעוברים, והם יפנו את האנשים או לנוירולוג או למרפאת גריאטריה או מרפאת זיכרון, ששם יש צוות רב-מקצועי שמאבחן את הנושא. לפעמים יש שינוי קוגניטיבי וזה יכול להיות הפיך, אין מספיק ויטמין ב-12 או איזשהו דלקת חריף שמשפיע גם על מצב הקוגניטיבי, ואם מטפלים בבעיה המקורית, אז זה חולף. יכולים לסייע להורה במצב המורכב הזה. When they come to the Merkaz Yom, they suddenly have a quality of life that they wouldn't have if they were just left home alone all day. אפשר להגיד שהמקום די מתחזק את היכולות, משמר אותן. Many of the people would not be able to walk around on their own. They're not able to make meals for themselves. People in the Merkaz Yom get an amazing breakfast and an incredible lunch every day that's made for them. It also gives them a social setting that they can sit in. לא תמיד מונע הידרדרות, לפעמים עם הזמן גם יש הידרדרות, אבל אני חושבת שזה הרבה פעמים מעכב את ההידרדרות ומשמר את היכולות ואת הכוחות ואת יכולת הדיבור, השפה, הקוגניציה, החיבור לאנשים. יש לנו צוות רב מקצועי של עובד סוציאלית, מרפא בעיסוק ואחות, שבונים לכל אחד תוכנית אישית לפי הצרכים שלה. בנוסף יש מדריכות ומטפלות שעברו הכשרה ויש להם ידע על ההפעלה של אנשים עם דמנציה. We do many activities here, including music, art, exercise. אנחנו פה גם לעזור למשפחות, גם ברמה טכנית, המיצוי זכויות והנגשת שירותים שמגיע להם בתוך הקהילה. וגם צמיחה נפשית. יכולים לעזור לכם להתמודד עם התקופה המורכבת הזאת. אנחנו מזמינים אתכם לפנות אלינו כדי לסייע לכם בתהליך המורכב הזה. ואנחנו גם צוות מאוד חם ואוהב, עם כבוד וסבלנות והמון הקשבה לכל אחד ולכל פרט.